כן. אז זה קפץ לי, סבבה. אז אנחנו נדבר היום גם על וקטור דוריבלס ועל אנימציות. יופי. בעזרת הוקטור דוריבלס. זהו, אז בואו נתחיל. אז כמו שאמרתי, אנחנו נתחיל עם name conventions, אז קודם כל נדבר על קצת מוטיבציה, למה אנחנו צריכים איזושהי חוקיות בכלל, לאיך שאנחנו נותנים שמות לאסטים שלנו. אז סיטואציה רגילה במשרד, יש את המעצב ויש את המפתח, והמעצב אומר למפתח, סבבה, העליתי את כל האסטים שאתה צריך לזפלן. המפתח אומר, איזה יופי, בוא נסתכל. נכנס לזפלין במחשב שלו, מוריד את כל האסטים, ומה שהוא רואה במחשב שלו זה את הדבר הבא. ומה שהמפתח חושב לעצמו באותו רגע, זה איך לעזאזל, אני עכשיו הולך להבדיל בין התמונה עכשיו שהורדתי לבין תמונות אחרות שיש לי בפרויקט כבר. ועוד בעיה שיש כאן זה שיש אותיות גדולות בתוך השם, וגם סמלים. ובסופו של דבר מה שמפתח יצטרך לעשות זה להוריד את כל התמונות, לשנות להם את השם, ואז להעלות אותם לתוך הפרויקט. וזה לא כל כך כיף, התהליך הזה, הוא קצת עקום. אז איך אנחנו פותרים אותו? אז קודם כל צריך להבין שיש Java Identifier Rules, יש חוקים מסוימים שרק לפיהם אנחנו יכולים לתת שמות לאסטים. דבר נוסף, אנחנו נרצה לתת שם לאסט, ככה שיהיה לנו קל מאוד למצוא אותו, אם אנחנו נרצה לחפש אותו ולהשתמש בו כמה פעמים, למשל. וגם אנחנו נרצה לתת שם טוב לאסט, ככה שאם אני ארצה לעלות עוד תמונה, אבל כבר יש לי את התמונה הזאת בתוך הפרויקט, אני, יהיה לה את אותו שם, ואז אני לא אוכל, לא יהיו מצב שיהיה לי כפילויות בפרויקט. אז איך אנחנו פותרים את זה? אז קודם כל אנחנו נכיר איזה חוקים יש לנו ומהם המגבלות. ובשביל החיפוש ולהימנע מכפילויות, אנחנו נעשה איזשהו מבנה, איזשהו חוקיות שלפי הנותנים את השם. אז מה הם החוקים? אז הדבר ראשון, צריך להשתמש רק באותיות קטנות, מספרים או underscores, שזה קו תחתון. החוק השני שלנו זה שאסור להשתמש במספר בתור האות הראשונה של השם, ולא להשתמש באותיות גדולות, גם לא לסיומת של נקודה PNG או JPEG. ומילים צריכות להיות מופרדות בעזרת קו תחתון, אין רווחים, אין מקף, ותפרידו בין המילים בשביל שיהיה קל יותר לקרוא את זה, אז דרך קו תחתון. וחוק אחרון שלנו זה שהאסט נייים צריך להיות ייחודי. מצוין, אז עכשיו אנחנו יכולים לעלות לשלב הבא, ולהכין לנו איזשהו מבנה, איזושהי חוקיות לשם. לפני זה קצת מוטיבציה. אז בסופו של דבר זה יהיה איזושהי אסטרטגיה לאיך לתת שמות, שהיא רלוונטית לתוך הארגון שלכם, ואתם תוכלו לשנות אותו כתלות באפליקציה שאתם עושים. וניקח לדוגמה, אימייל. אז נניח ויש לי את הכתובת מייל הזאת, שממה שאנחנו יכולים להבין כאן זה רק מאיזה חברה הבן אדם עובד, אבל אנחנו לא יודעים מי זה. גם אם אני עובדת איתו בתוך החברה, ואני עכשיו רוצה לשלוח נניח מייל לרועי שעובד איתי, אז יהיה לי מאוד קשה למצוא את הכתובת מייל שלו, אם היא נראית ככה. ואם אני מקבלת ממנו מייל, יהיה לי קשה מאוד להבין שקיבלתי עכשיו מייל מרועי. אז בדרך כלל אנחנו נראה יותר דברים כאלה, של שם פרטי, ואז יש את החברה אחרי השטרודל, ואם יש הרבה אנשים בחברה, או כמה ברועי בחברה, אז יהיה גם נקודה עם השם משפחה. ולפעמים אנחנו גם רואים בפורמט כזה של פוזישן, של קודם כל של איזשהו תפקיד, בדרך כלל זה יהיה בסופורט. אז איך זה מתקשר לאסטים? אז אנחנו נרצה לעשות איזושהי חוקיות יחסית דומה, ככה שגם יהיה לי יותר קל לחפש ולמצוא, וגם יהיה לי קל להבין מה כבר יש לי. אם אני מסתכלת עכשיו, אם אני קיבלתי עכשיו איזשהו אסט מהמעצבת,
ואם אני מסתכלת בתוך הפרויקט, אז אני יכולה רק מהשם להבין על מה אני מסתכלת בכלל. אז זאת חוקיות אחת שאני ממליצה לכם להשתמש בה, זה לא חובה ואין איזושהי מגבלות של האנדרואיד סטודיו, אתם יכולים לקרוא, כל עוד אתם עומדים בחוקים שקבענו מקודם, אז אין מגבלה ליחירי השם מעבר לזה, והחוקיות הזאת זה רק לשם סדר הטוב, אז אתם יכולים לשנות את זה, אבל שוב אני מאוד ממליצה על הסדר הזה. ומה זה הסדר הזה? אז הוא מתחיל עם טייפ, שזה אומר מה הריסורס מייצג. אז יש לי טבלה נחמדה, שהעמודה הראשונה זה אסט טייפ, שיכול להיות אקשן בר, או כפתור, או דיאלוג, או דיווידר, או אייקון, וכן הלאה. יהיה לו איזשהו פרפיקס, איזשהו קיצור, איך אני הולכת להשתמש בזה עכשיו כשאני כותבת שם, נותנת שם לאייקון שלי, לאסט שלי. והעמודה האחרונה זה example, זה דוגמה. Okay, אז אתם רואים שהכל מתחיל עם אותו פרפיקס. הדבר הבא זה מה? זה מתאר את הפונקציונליות, של אותו אסט. אז באותה טבלה יש לנו את העמודה של האקזמפל בסוף, ועכשיו השלב השני, אז אנחנו יכולים לראות שלמשל השורה הראשונה זה איזשהו אקשן בר שמתאר נביגציה, בשורה השנייה יש לי כפתור להזמנה, בשורה השלישית יש לי דיאלוג של הצלחה, וכן הלאה. הדבר השלישי זה איפה אנחנו משתמשים באייקון באפליקציה. כאשר זה ממש יהיה לפי מסך שמשתמשים בו, אז יהיה לי אקשן בר של נביגציה של כל הנהיגות, וכפתור להזמנה במסך של פיימנט, ודיאלוג הצלחה במסך של פורצ'ס, של רכישה. והדבר הרביעי זה סטייט, שזה לא היה בטבלה עכשיו. אז הוא מקבל אל טבלה משלו, שהעמודה הראשונה זה הסטייטים, כשכאן יש נורמל, פרסט, פוקוס, דיסאבל וסלקטד, ויכולים להיות עוד סטייטים, תכף אני קצת אראה דוגמאות על זה. בשורה השנייה יש לנו, בעמודה השנייה יש לנו את הסאפיקס, של איך אני הולכת עכשיו להכניס את זה לתוך השם של ה-PNG. ופה יש לנו את הדוגמאות. עכשיו שימו לב שזה הכל אסט שמתאר את אותו, מצב, כאילו זה כפתור אורדר זה כביכול, אני הולכת להשתמש בו באותו מקום באפליקציה, אבל יש לו סטייט שונה. אז מה זה אומר? אז אנחנו מכירים מצב כזה שיש לי כפתור שאני יכולה ללחוץ עליו, ואז בלחיצה הוא קצת משנה את הצבע, או במצב של disabled הוא נראה קצת אחרת ואי אפשר ללחוץ עליו. אז מה שיקרה זה שאני אקבל מהמעצב שלי כמה אייקונים שונים, שכל אחד ייצג מצב אחר. ואז בתור מפתחת אני יכולה לשים את הכל בתוך קובץ אחד, ליצור איזשהו דראבל, שאני הולכת להשתמש בו, שהוא יחזיק עכשיו במקום רק רפרנס לדראבל אחד. הוא הולך להצביע על כמה שונים, כאשר כל פעם אני אומרת לו באיזה סטייט, רלוונטי, אם זה סטייט של פרסט, או סטייט של פוקוס, או סטייט סלקטד, מתי להראות את התמונה הספציפית הזאת. ולסיכום, בקשר של הניימינג סטרקצ'ר, אם עדיין לא שכנעתי אתכם, אז נניח מהיר, בלי נניח, אני מראה לכם את האייקון הזה עכשיו, ואתם שואלים אותי, מה זה הדבר הזה? זה כפתור להוסיף התראה במסך של ה-user settings, במצב שהוא enable. זה מאוד אינטואיטיבי הסדר הזה, ולכן אני מאוד ממליצה להשתמש במבנה הזה. שאלות. רגע, זה מסובך, כי אני מסתכלת פה. אנשים מרימים ידיים? לא מצאתם להרים ידיים?
אני לא רואה שאלות. ואני ממשיכה הלאה. סבבה. שתק מים. אז מה זה תמונה? אני לא מצפה שתענו עכשיו. זה יהיה קצת פחות אינטראקטיבי ממה שתכננתי בצורה הזאת. אז יפה מאוד, הרבה ענו נכון, ואמרו פיקסלים, אז תמונה מורכבת מפיקסלים. ואנחנו הולכים לעשות עכשיו איזשהו תרגיל קטן, ואנחנו הולכים לחשב את המשקל של התמונה הזאת. אז בשביל זה אנחנו נצטרך גם את המספר הכולל של הפיקסלים, ואותו אנחנו נכפיל במשקל של כל פיקסל, וככה אנחנו יודע מה המשקל של התמונה. אז המספר הכולל של הפיקסלים בתמונה הזאת, זה 15 על 15 פיקסלים, שזה יוצא 225 פיקסלים. ומה כל פיקסל מורכב? אז כל פיקסל מורכב מארבעה צבעים, אדום, ירוק, כחול ואלפא. כשיש לי חץ לא לשכוח, אלפא זה מתאר שקיפות. זה לא צבע שאתם לא מכירים. זה פשוט מתאר את השקיפות של אותו פיקסל. ואת הארבעה הצבעים האלה אנחנו צריכים להכפיל עכשיו במשקל של צבע. ממה מורכב צבע? צבע הוא יהיה מספר בין 0 ל-255, שזה אומר שהוא יהיה שווה 8 ביטים. אז כל פיקסל יהיה במשקל של 4 כפול 8 ביטים, שזה 32 ביטים. אז המשקל הכולל של התמונה שלי יהיה המספר הכולל של הפיקסלים, כפול המשקל של כל פיקסל, שזה 225 כפול 32 ביטים, שזה בערך 1 קילובייט. אז יש לנו תמונה קטנה. בגלל שזה המשחק נורא כיף, אז אנחנו יכולים לעשות את זה עם תמונה אחרת. כאשר אנחנו לא צריכים לחשב שוב את המשקל של הפיקסל, זה עדיין יהיה 32 ביטים, אבל המספר הכולל של הפיקסלים כאן הוא בערך 2 מיליון פיקסלים, אז הגודל של התמונה כאן יהיה בערך 8.2 מגבייט. זה המון, אוקיי? וחשוב להבין שזה גם משהו שהולך לעכב הורדה של האפליקציה מהחנות. ה-APK עצמו, כל האפליקציה שלי הולך להיות כבדה יותר, וברגע שיוזר ירצה להוריד אותה מהחנות בפלייסטור, אז זה ייקח לו יותר זמן. וגם ברנטיים עצמו, בשביל להציג את התמונה, זה הולך לקחת לנו מקום. ואז אם אנחנו נרצה לעשות עוד כל מיני פעולות נוספות, אנחנו יכולים להגיע למצב שיש לנו out of memory exception. ואיך אנחנו פותרים את זה? על ידי להכיר טוב איזה פורמטים וריסורסים אנחנו יכולים להשתמש בה. אז הפורמטים המקובלים באנדרואיד זה JPEG, PNG ו-WebP. וזה היה השלב שאני שואלת אתכם, ואיך אתם מציעים לבחור באיזה אחד מהם לבחור? ואז מישהו מציע, בוא נסתכל לפי המשקל, נבחר בתמונה הקלה ביותר. אז אם אני מסתכלת על המשקל של התמונות האלה, אתם יכולים לראות ש-WebP קל משמעותית, ו-PNG מאוד מאוד כבד, אבל זה לא יקרה בכל תמונה, זה הולך להשתנות. לפעמים WebP יהיה כבד, למרות שזה יחסית נדיר, ולפעמים PNG יהיה הכי קל, או JPEG יהיה הכי קל, אז בשביל לדעת מאיזה פורמט אנחנו צריכים לבחור, קודם כל צריך להבין. היה לי טיימר והוא עצר. אז קודם כל צריך להבין מה ההבדל בין הפורמטים. אז נלחץ. יופי. אז נתחיל עם JPEG. אז JPEG לא תומך בשקיפות, ולכן כל פיקסל הולך להיות קל יותר. בחישוב הקודם, כל פיקסל שקל 32 ביטים, אז במקרה הזה כל פיקסל יהיה 24 ביטים. PNG כן תומך בשקיפות, אז החישוב הקודם שעשינו ממש מתאר תמונה של PNG.
אבל יש לו שטיק, אנדרואיד סטודיו עושה אופטימיזציה לצבעים ב-PNG. יכול להיות שהפחתתי כמה מעצבים בקהל ברגע שאמרתי את זה, אבל מה שקורה זה שברגע שאנחנו עושים את הבילד, האנדרואיד סטודיו עושה את האופטימיזציה, ומה שזה אומר, הוא לא הולך להרוס לנו את התמונה, הוא לא הולך לשחק ולשנות צבעים, הוא הולך לספור את הצבעים. אם יש לנו עד 256 צבעים בתוך התמונה, אז הוא הולך לעשות איזושהי אופטימיזציה, ככה שכל פיקסל כשלעצמו יהיה קל יותר. לא יהיו עוד אופציות לצבעים מעבר למה שצריך. והתמונה לא הולכת להשתנות, והיא פשוט הולכת להיות קלה יותר. כמה טוב. WebP, אני מניחה שמעטים מכם שמעו על זה, שזה פורמט שגוגל עשו, אז הם מאוד ממליצים להשתמש בו. מה שמיוחד בו, הוא תומך בטרנספרנסי, אבל רק מאנדרואיד API 18. והוא נתמך באנדרואיד מ-API 14. והוא כן עושה איזשהו קומפרשן, יש שם איזושהי דחיסות לתמונה. וזה אמרתי, שהוא נתמך מ-API 18 עם שקיפות, מ-14 בלי שקיפות. אז איך בכל זאת אנחנו בוחרים האם להשתמש ב-JPEG, PNG או WebP? אז בשביל זה גוגל סידרו לנו איזשהו שאלון, כמו שאלון של מעריב לנוער של איזה דמות אתה מרמת אביב ג' אז צריך להתחיל עם השאלה הראשונה, האם אנחנו תומכים ב-WebP? אם כן, תשתמשו ב-WebP. אם לא, אז עוברים לשאלה הבאה. האם אנחנו צריכים שקיפות? אם כן, זה להשתמש ב-PNG. אם לא, אז נעבור לשאלה הבאה. האם התמונה שלנו פשוטה? ובכוונה פשוטה, הכוונה היא שיש בה מעט צבעים. מעט אלמנטים ומעט צבעים. אוקיי? ככה שאנדרואיד סטודיו יוכל לעשות את לדחוס את התמונה שלנו, כמו שתיארתי מקודם. אם כן, אז נשתמש ב-PNG. אם לא, אז נשתמש ב-JPEG. בפועל, אנחנו לא כל כך צריכים לשאול את עצמנו האם אנחנו תומכים ב-WebP. הסיבה היא שגם InVision וגם Zeppelin לא יכולים להביא לכם אסטים ב-WebP בפורמט הזה, שזה בדרך כלל איך שמפתחים עובדים עם מעצבים. מה שכן, אם אתם עובדים מול המעצב שלכם ישירות דרך סקאץ', ואתם מקבלים את האסטים משם, אז מסקאץ' כן אפשר להוציא תמונה של WebP. אבל בדרך כלל זה לא הסיטואציה. איך בכל זאת אנחנו יכולים להמיר תמונה של JPEG ו-PNG ל-WebP. ואנחנו יכולים לעשות את זה דרך האנדרואיד סטודיו. כל מה שצריך לעשות זה קליק ימני על התמונה עצמה, או על תיקייה שיש בה כמה תמונות. ללחוץ על Convert to WebP, ואז נפתח הדיאלוג הזה, שיש בו שני video buttons, זה וזה. צריך לבחור אחד מהם. כאשר הראשון זה Loose Encoding, זה הולך קצת לחרבש את התמונה, לדחוס אותה, ולכן יש גם צ'קבוקס של לעשות איזשהו פריוויו ולראות את שנוכל להסתכל על התמונה לפני שאנחנו משנים אותה. ויש את ה-Lossless Encoding, שזה יהיה לחוץ תמיד אם המינימום SDK שלכם קטן מ-API 18. יש לנו צ'קבוקס בשביל לדלג על קבצים, שכאשר אנחנו ממירים אותם ל-WebP, הם גדולים יותר מהתמונה המקורית. צ'קבוקס שתמיד יהיה לחוץ של לדלג על 9-patch, שזה פורמט שאנחנו נדבר עליו בהמשך. ועוד צ'קבוקס של מאפשר לנו לדלג על תמונות שיש להם יש בהם איזשהו טרנספרנסי. וזה תמיד יהיה לחוץ אם המינימום SDK שלנו נמוך מ-18, ותראו איזה חמוד, הוא גם אומר לי פה שה-current minimum SDK שלי הוא 21. זה נחמד שמזכיר לי את זה, ואז אחרי שבחרנו פה מה שאנחנו רוצים,
אנחנו יכולים ללחוץ על אוקיי, ולהמשיך. ולחצנו על אוקיי. ואז יפתח לי המסך הזה, בגלל שאני ביקשתי לראות פריוויו. מה אני רואה כאן? אז כאן יש לי בצד השמאלי את התמונה המקורית, שלמעלה כתוב לי שהיא JPEG, ולמטה כתוב לי את המשקל שלה. בצד הימני יש לי את התמונה החדשה, שהיא עכשיו בפורמט של WebP, ולמטה גם כן כתוב לי את המשקל החדש. באמצע יש מסך של Difference, שקצת רואים שם אולי את הקו מתאר של הענן, ולמטה יש לנו בר של לשחק עם הקוולטי, שאני יכולה לעשות שהתמונה החדשה שלי תהיה באיכות נמוכה יותר. יש לנו אופציה לעשות previous ו-next, אם הייתי בוחרת כמה תמונות, וכשאני מסיימת אני יכולה ללחוץ על finish. שאלות. מגה ביט ולא מגה בייט. זה נכון. אם אמרתי בייט. עוד מישהו? משהו? אוקיי. אז אני ממשיכה. אז זה מסך חדש שאנחנו מכניסים לאפליקציה בקרופקס. יש בו המון תמונות. כאשר יש כאן שתי תמונות שמעניינות אותנו בהמשך הדיון, שזה שתי אלה. כאשר שימו לב שבשתיהם יש טקסט, אבל לשתיהם יש התנהגות שונה של התמונה עצמה לגבי הטקסט שנמצא בפנים. למה אני מתכוונת? אם עכשיו במקום 0 שדות, התמונה הזאת תציג, המספר לא יהיה 0, אלא הוא יהיה 10 מיליון. אז אם אני אראה את התמונה ככה, זה קצת נראה לא טוב ליוזר. אז אופציה שאני יכולה לעשות זה, כן, זה האופציה הלא טובה. אופציה שאני יכולה לעשות זה למתוח את התמונה, כתלות פה מספר. אבל אז, אם אתם זוכרים איך נראה המסך, זה יעשה לי בעיה, כי אני ממש צריכה שזה לכל היותר התמונה תתפוס שליש מהמסך. אני לא יכולה שזה יהיה יותר גדול. אז זה גם כן אופציה לא טובה במקרה הזה. מה שאני כן יכולה לעשות, זה לשנות את הטקסט. בין אם זה להקטין את הכתב, שגם כן עם מספרים מאוד גדולים זה יכול להיות בעייתי, או לשנות אותו בצורה הזאת ולכתוב 10M במקום את כל האפסים. בתמונה השנייה, יש לנו את הרקע הירוק הזה מאחורה לכפתור ואת הטקסט מקדימה, ואם אני אתרגם עכשיו את האפליקציה לסינית, אז אני אצפה שהכפתור יקטן כתלות בגודל של הטקסט, לא רוצה שהוא יישאר כזה גדול, ואם אני אשתמש בכפתור הזה במקום אחר באפליקציה, ככה שיש שם הרבה הרבה טקסט, אז אני אצפה שהכפתור יגדל בהתאם. אבל איך שאנחנו למדנו עם JPEG, PNG ו-WebP, מה שיקרה זה שהכפתור ימתח ככה. לחדי העין מביניכם, שמתם לב שהפינות כאן התחרבשו לי. מה שקרה זה שהפינות התכווצו או התארכו עם המתיחה והכיווץ של כל ה-PNG, של כל התמונה. אז איך אנחנו פותרים את זה? אנחנו נפתור את זה על ידי להשתמש בקובץ בפורמט שנקרא 9-patch. שרבים מאיתנו מכירים את זה כבר מאפליקציות של וואטסאפ וטלגרם, הבועות שאנחנו מדברים בהן, אז הגודל של הבועה הולך להשתנות כתלות בכמות הטקסט שנמצא בתוכה, אבל הפינות וגם השטרונגל שם בצד ימין למטה לא הולכים לשנות את הגודל שלהם או את הפרופורציות שלהם, כתלות בגודל של הטקסט. אז איך עושים את זה? אז PNG, 9-patch, זה בעצם תמונת PNG, אשר הסיומת שלה היא נקודה 9, נקודה PNG, וזה אותה תמונת PNG, רק עם איזשהו רווח של פיקסל אחד,
ממש מסגרת כזאת של פיקסל אחד, של רווח, בין התמונה עצמה למסגרת. ובתוך הרווח הזה יהיו פיקסלים שצבועים בשחור, שלא רואים אותם כששמים את התמונה בפלאפון, באפליקציה. כאשר הפיקסלים שצבועים בשחור בחלק העליון ובחלק השמאלי של התמונה, מתארים אזורים שיכולים להיות stretchable, שאפשר למתוח אותם. אזורים בחלק התחתון ובחלק הימני, מתארים איפה אפשר להכין קונטנט, איזשהו תוכן בפנים. כאשר מה שמאפיין בסופו של דבר 9patch, אנחנו נרצה להשתמש בו כשאנחנו צריכים drawable שהוא ברקע, אוקיי? כמו שאמרנו עם הכפתור. בסופו של דבר, הכתם הירוק הזה שירת אותנו כרקע לטקסט. אז הנה הכפתור שלי. וככה הוא ייראה כשאני אפתח את הקובץ באנדרואיד סטודיו בתור 9patch. ואיך אנחנו הופכים את התמונת PNG שלנו ל-9patch כזה? אז דבר ראשון, InVision וזפלין תומכים ב-9patch, אז אנחנו יכולים לקבל את זה ישירות מהמצב. ואם לא, אז אנחנו יכולים לעשות את זה בעצמנו דרך האנדרואיד סטודיו. אז לחיצה ימנית על ה-PNG, ואנחנו צריכים להגיד לו שאנחנו רוצים לעשות create 9patch file. Android Studio יבקש מאיתנו שם לקובץ, הוא ייצור קובץ חדש, הוא לא הולך לדרוס את התמונה הקיימת. ועל הקובץ החדש, ברגע שאנחנו נעשה double click, יפתח לי המסך הזה. כאשר בצד השמאלי, זה התמונה שלנו, זה ה-9patch החדש שיצרנו, ושם אנחנו יכולים לצייר, הוא הוסיף לי כבר את הרווח הזה של הפיקסל, ושם אני יכולה להוסיף עכשיו פיקסלים שחורים, לצייר אותם, בשביל לשלוט על האזורים. בצד הימני אני רואה דוגמאות של מתיחה וקיבוץ של התמונה שלי, ובחלק התחתון, אז יש לי גם שליטה לעשות זום על החלק השמאלי, וגם איזשהו פאץ' סקייל, של לשחק עם הסקייל של מה שרואים בצד הימני, ועוד כל מיני צ'קבוקסים שכדאי לכם לשחק איתם. אז בואו נתחיל. הוספתי עכשיו קו שחור בחלק העליון, שזה אומר שרק איפה שיש את הקו השחור, התמונה שלי יכולה להימתח בצורה אופקית. אז אנחנו כבר רואים איזשהו שיפור בקצוות, שבצורה אופקית הם לא נמתחים. אם אני אוסיף עכשיו עוד קף בצד השמאלי, כמה פיקסלים שחורים, אז עכשיו כשאנחנו נסתכל על הפינות, אנחנו רואים שבצורה ורטיקלית אני מאפשרת לצורה להימתח, אבל שוב, אני לא פוגעת בעיכול של הפינות. זה קצת נראה כמו כרטיס ברגע שעושים את זה. דבר נוסף זה לגבי, נלחץ עכשיו על הכפתור של ה-show content, בשביל להתחיל למלא, לא למלא, למלא פיקסלים שחורים, איפה שאנחנו רוצים שנוכל להוסיף תוכן לתמונה. אז לחיצה על הצ'קבוקס הזה, וזה צייר לנו את הריבועים הסגולים האלה, שזה אומר שעכשיו, ברגע שאני אוסיף טקסט, נגיד, לדרואבל הזה, אז הוא ימלא את כולו. אני יכולה לכתוב טקסט ממש מקצה לקצה. ברגע שאני מוסיפה קו שחור בחלק התחתון, אז אני מגבילה ואני לא אוכל להוסיף טקסט. הוספתי מין פדינג כזה בצדדים. ואני יכולה להוסיף קו שחור גם בחלק הימני, ואז אני מגבילה את המיקום של הטקסט בצורה ורטיקלית. מעולה. אז, סיכום קצר. אז דיברנו על איך אנחנו מוכרים בין PNG ל-JPEG. דיברנו על איך אנחנו ממירים את ה-PNG וה-JPEG שלנו ל-WebP, או את ה-PNG ל-9patch. אל תשכחו naming conventions, זה מאוד מאוד חשוב.
נכתב בדם. שאלות. אין שאלות? איך הוספו הקווים האלה? אני ממש שמה את ה... עם העכבר, כאילו אני מציירת אותם. קווים. אני ממש לשים את העכבר ולמתוח קו. יש לי סרקת ספרים לאחר המורה לוולפי. משקל התמונה לא שונה. מישהו כתב, יש לי סריקת ספרים, לאחר המראה לוולפי, משקל התמונה לא שונה. אז כמו שאמרתי, זה ממש תלוי בתמונה עצמה, לגבי אם וולפי הולך לעשות את הקלה יותר, או לפעמים הוא גם יכול לעשות את הכבדה יותר. ועם הכלי של האנדרואיד סטודיו, אז נניח אנחנו יכולים להימנע ממצב שאנחנו ממירים תמונה שהיא. נהיית כבדה יותר. פה, יש את הצ'קבוקס הזה. אפשר לראות את זה על האנדרואיד סטודיו עצמו. תכלס, אני עושה שייר סקרין, אני יכולה לפתוח אנדרואיד סטודיו עצמו, אבל זה נראה ככה. ואני מעדיפה להמשיך בהרצאה. אוקיי. נו, הרים ידיים. היינו פה. אוקיי, יש עוד שאלות? אם יהיה זמן בסוף, אז נשחק עם האנדרואיד סטודיו, אוקיי? למה לא? שלחתם את הקישור המעודכן למייל. זה לא שאלה לעכשיו. עוד שאלות? אוקיי, אני ממשיכה. קודם דיברנו קצת על ה-naming conventions והיה לנו את הכללים, את החוקים שמגבילים אותנו, והחוק האחרון היה שהשם חייב להיות יוניק, צריך להיות ייחודי. אבל זה לא כל כך נכון. ראינו שבהרצאה של ארטיום שבעצם בשביל לתמוך בכמה גדלים שונים של מסך, אנחנו צריכים להשתמש באותה תמונה, רק להעלות אותה בגודל אחר. ואת זה כבר ראינו בהרצאה של ארטיום. ואז היה לי בתוך הפרויקט של אנדרואיד סטודיו, כמה תיקיות עבור גדלים שונים של מסכים, ובפנים היה את התמונה הרלוונטית. אז ככה זה נראה ממש בתוך האנדרואיד סטודיו, בתוך הפרויקט. וכאשר אנחנו יכולים להוסיף עוד תיקיות נוספות עבור גדלים שונים, למשל רק במצב שהמסך הוא בלנדסקייפ או במסך עם רוחב מסוים. ואז זה יכול להיות לי מצב שיש לי מלא תמונות שהן בתכלס מייצגות את אותו דבר, לאותה תמונה שאני רוצה לייצג, רק עכשיו יהיה לי איזה 10 קבצים של זה, או גם אם יש... לא אוספתי עוד תיקיות, ויש לי רק 5 קבצים, זה גם כן המון. וזה הולך להגדיל עכשיו את הגודל של ה-APK, של האפליקציה. אז אנחנו יכולים להשתמש בווקטור דרויבלס, שיתרון שלו זה שזה קובץ אחד של XML, שהוא תמיד יהיה אחד על כל מסך. זה קובץ אחד, אז אנחנו לא צריכים עכשיו עבור כל גודל של המסך קובץ אחר.
ואנחנו יכולים לעשות איתו אנימציות מגניבות, שנראה בהמשך. אבל חשוב להבין שיש הבדל בין להציג וקטור דרויבל לבין תמונה של PNG, ברנטיים. מה שיקרה בזמן ריצה של האפליקציה, כשאנחנו רוצים להציג וקטור דרויבל, נצטרך לעשות איזשהו תהליך של אינפלייט לתמונה, ואז יתרחש הציור. כאשר אם זה וקטור סטטי, אז המכשיר עצמו, האנדרואיד סטודיו, לא האנדרואיד סטודיו, האנדרואיד יעשה איזשהו קש לביטמאפ, רק אם זה וקטור סטטי, אם זה וקטור של אנימציה הוא לא יכול לעשות, ואז זה הולך לחסוך את הזמן בעתיד, והטעינה תהיה מהירה יותר. כאשר עבור PNG, רק צריך לעשות דיקוד וציור של התמונה. כלומר, יש כאן תהליך קצת כבד יותר, ברגע שאנחנו הולכים להציג וקטור דרויבל, אז חשוב מאוד שווקטור דרויבל הוא משמש רק עבור אייקונים, רק עבור תמונות קטנות, שהן פשוטות וקטנות מ-200x200 dp. אז עכשיו אנחנו יכולים לחזור לשאלון שלנו, של מעריב לנוער של איזה דמות אנחנו, ברמת אביב גימר, כי הוספנו גם את הווקטור דרויבל וגם את ה-9patch, ומתי אנחנו משתמשים באלה. אז השאלה הראשונה שלנו צריכה להיות, האם אנחנו אייקון פשוט שקטן מ-200x200 dp? אם כן, אז נשתמש בווקטור דרויבל. אם לא, נעבור לשאלה הבאה, ונשאל את עצמנו, האם אנחנו צריכים איזשהו יכולת להימתח או להתכווץ בצורה אחרת בין הצירים? אם כן, נצטרך 9patch, ואם לא, אז נמשיך עם השאלון שהיה מקודם. עכשיו, כשאנחנו מדברים על וקטור דרויבל, מה שאנחנו מקבלים מהמעצבים זה לא וקטור דרויבל, אלא SVG. אנחנו עושים את ההמרה לווקטור דרויבל ברגע שאנחנו מעלים אותו לאנדרואיד סטודיו. זה, ככה נראה הדיאלוג של המפתחים ברגע שאנחנו מעלים את ה-SVG לאנדרואיד סטודיו, וחשוב להבין שלא כל האלמנטים ב-SVG נתמכים. Okay? יש פה לינק שרשום שם ממש כל הטאגים שהם supported ומה לא supported, וממש בסוף ההרצאה, גם הוספתי סרטון שממש מסבירים שם ממש טוב, גם על כל מיני טריקים, על איך לאכוף את זה שיש טאגים שהם לא supported. לדוגמה, משהו שהוא לא supported זה לעשות shadow, טאג של shadow, ואז הם מסבירים שם על טריקים, על איך אפשר ליצור shadow בלי הטאג של shadow. אז מומלץ לצפות. שאלות. יש שאלה לימין. ימין, אתה רוצה שוב? כן, אני כבר אשתמש ב-raise hand. מה שעכשיו אמרת היה מעניין. הסרטון הזה שמסביר לדוגמה איך לעשות שדו בלי שיש בטאג של שדו, זה למפתחים איך להוריד את הטאג אחרי שהמעצבים יוצאו את זה, או שהמעצבים מלכתחילה כשהם עושים שידעו לעשות בלי? לא, זה למעצבים שמלכתחילה שידעו לעשות בלי. אוקיי, זאת אומרת, זה לא שאני מקבל עם שדו, ואז אני אדע איך לשחק עם זה כדי לבטל את זה. לא, זה ממש ליצור צורה חדשה שעושה אשליה של שדו. עשיתי ספוילר אף לסרטון. שאלה סבבה, זה מעניין. נתקעתי במחרה הזה. טוב, סבבה. תודה. כן. עוד שאלות? אוקיי. אז אני ממשיכה. אז אנחנו ממשיכים עם וקטור דרויבל. אנחנו הולכים להסתכל עכשיו על הקובץ XML של הוקטור דרויבל. אוקיי, זה לא ה-SVG, זה כבר אחרי ההמרה בתוך האנדרואיד סטודיו. יהיה לי קובץ XML עם אלמנט שנקרא וקטור, שהתכונות שלו יש לו גובה ורוחב.
ויש לו גם viewport height וviewport width, שהתפקיד שלהם זה לצייר את הרשת, שעליה הולך להיות מצויר הוקטור. אוקיי? לא יראו באמת את הרשת הזאת, זה פשוט הצירים שלפיהם הולכים הוקטור הולך להיות מצויר. האלמנט שמצייר נקרא path, של תכונות של path, הוא שולט על fill color או stroke color, שstroke זה הקו מתאר. אותו דבר יש alpha, גם לצבע של המילוי וגם לקו מתאר. אני יכולה לשלוט על העובי של הקו מתאר. ויש לו את האלמנט של path data, שהוא בתכלס הולך להגדיר איך נראית הצורה. Okay, אז אני עכשיו אוספתי path, עם fill color בצבע הזה, שתכף תראו אותו. יש לו רק צבע מילוי, וה-path data שלו הוא זה. path data מורכב מכמה פקודות, m ל-move, l לצייר קו, C לצייר קרב, איזשהו עיכול, ו-Z בשביל לסגור. כאשר יש לו עוד פקודות, אלה הפקודות הכי פשוטות. אז בואו נתחיל לצייר. אז בהתחלה אני מזיזה את היפרון שלי לנקודה 0.0, שהיא כאן, ואז אני מציירת קו ל-6.0, ואז אני מציירת קו ל-6.6, מציירת קו ל-0.6, וסוגרת את הצורה שלי. ככה שקיבלתי ריבוע ירוק. אני יכולה להוסיף עוד פאט, אני יכולה להוסיף כמה פאטים שאני רוצה לתוך הוקטור. כאשר, רק לזכור שאנחנו בכל זאת רוצים שזה יהיה תמונה יחסית פשוטה, בשביל שהזמן טעינה שלו למסך לא יהיה גדול מדי. אז הפאט השני שלי, יש לו stroke color, הוא יהיה קו מתאר בצבע לבן, והעובי שלו זה 0.2. שה-0.2 הזה, זה ביחס לגריד. וזה הפאט שציירתי. אני לא הולכת לעבור עליו פקודה-פקודה. אלמנט נוסף נקרא גרופ, שהוא פחות רלוונטי כשאנחנו מדברים על וקטורים שהם סטטיים, והוא נהיה יותר רלוונטי כאשר אנחנו מדברים על אנימציות של וקטורים. גרופ יכול להכיל כמה פאטים, כאשר אני יכולה לעטוף נניח את הפאט שמצייר את המשולש של לבן, בגרופ מסוים, ואז זה מאפשר לי לשלוט על התכונות הבאות, רוטציה, פיבוט X ופיבוט Y מגדירים את הציר סביבו, אני הולך לבצע את הרוטציה. סקייל X וסקייל Y הולכים לעשות איזשהו מתיחה או קיבוץ בצירים האלה. וטרנסלייט X ו-Y עושים הזזה. אוקיי? אז אני יכולה להוסיף אלמנט של טרנסלייט X, 2, כמובן שזה זז לפי ה-viewport שהגדרתי. ו-Rotation 45 סביב המרכז של התמונה. שאלות. בתכלס לא צריך לכתוב את כל החוקים, זה נעשה אוטומטית ביבוא. בתכלס יצא לי גם לכתוב וקטור דרויבול לדברים שלא קיבלתי בסדר מהמעצבת שלי. אז אני כן חושבת שכדאי להכיר את זה. אז שכבות הן בסדר כתיבה, השכבות הן בסדר כתיבה. נכון, ויניב גם נתן הערה טובה, שברגע שאנחנו רוצים לעשות אנימציות, אז
אנחנו נצטרך לערוך קצת ידנית. למרות שאני הולכת להציג לכם גם כלי בסוף שעוזר לעשות את זה בלי לעשות את זה ידני. אז תישארו איתנו, יהיה ממש הרבה ספוילרים בסוף. עוד שאלות? מקווה שלא פספסתי משהו. טוב, בואו נמשיך. אז הגענו לאנימציות. איזה כיף. אנימציות עוזרות לנו לעשות לחוויית משתמש של היוזרים. זה מאפשר ליוזר להרגיש שהאפליקציה חיה ומגיבה בצורה מהירה. אנחנו הולכים לדבר על Animated Vector Drawable, שהוא מורכב מ-Vector Drawable ומ-Object Animator. כאשר ה-Vector Drawable אנחנו דיברנו עליו עכשיו, וה-Vector Drawable שאני הולכת לעשות לו אנימציה הוא זה. שהוא וקטור דרויבל די גדול, ה-weight שלו זה 200x200 dp, והוא מכיל גרופ שנתתי לו שם, שנקרא rotation group, ובתוך הגרופ יש שני פאטים, כאשר הפאטה הראשון נקרא x bottom left to upright, כי הוא מתאר את האלכסון מה-bottom left ל-upright, והפאט השני מתאר x up left to bottom right, כי הוא מתאר את האלכסון השני. יופי. אז יש לנו את הוקטור דרואבר, שאנחנו הולכים לעשות עליו את האנימציה. עכשיו בואו נסתכל על איך נראה ה-animated vector drawable שלנו. זה גם כן קובץ XML נפרד, שהוא מכיל את האלמנט של animated vector, ושימו לב שיש פה, הדגשתי את זה, יופי, את האנדרואיד דרואבל, שהוא מכיל את הווקטור דרואבל שעכשיו יצרנו, ויש לו כמה טארגטים, ומה זה הטארגטים האלה? אז הטארגט הראשון, הוא מצביע על ה-rotation group, שאם אתם זוכרים זה השם שנתתי לגרופ, שמכיל את שני הפאטים שלנו, הוא מצביע על איזושהי אנימציה, שעדיין לא ראינו אותה, שהיא ה-Object Animators, שתכף נדבר עליו. ויש בו עוד שני טארגטים, כשכל אחד מצביע על אלכסון אחר של ה-X, ושניהם עושים את אותה אנימציה, שנקראת Stroke Color. אוקיי, אז בואו ניצור עכשיו את ה-Object Animators שלנו. אז הראשון נקרא rotation, הוא יכול להכיל סט של object animators, אז זה לא חייב להיות object animator אחד. אצלנו זה יהיה object animator אחד, שהוא מכיל duration, שזה המשך שהאנימציה הולכת, הזמן שהולכת להתרחש האנימציה, שזה במילי שניות, אז זה 6,000 מילי שניות. Property name, rotation, זה לא סתם שם שנזרק מהאוויר, זה השם של הפרופרטי, שאם אתם זוכרים, הראיתי לכם את האלמנטים של הגרופ, אז זה אחד מהדברים שגרופ שולט עליו, אז זה הפרופרטי של האנימיישן, שהוא הולך להשתנות, ו-value from ו-value to, מ-0 מעלות ל-360 מעלות. האנימציה השנייה שלנו, ה-object animator השני, הוא די דומה, רק כאן ה-property name הולך להיות stroke color, וה-from value ו-value to זה הולך להיות הצבעים שאני הולכת להחליף ביניהם. בתוך הקוד עצמו, אז אני שמתי את ה-vector, את ה-animated vector drawable בתור איזשהו drawable, פשוט בתוך image view, straight forward, אז לא שמתי את הקוד, אבל בתוך ה-main activity, מה שרציתי להראות לכם, אז לקחתי את ה-image view שלי, וממנה אני מבקשת את ה-drawable שלה, וממהירה אותו ל-animated vector drawable, ובשביל להתחיל את האנימציה, אז ברגע שיוזר ילחץ על התמונה, אני קוראת ל-animated vector נקודה start. אוקיי, אז מה שיצרנו,
זה, את האנימציה הזאת, שהיא ממש מגניבה. איזה יופי. יש עוד סוג של אנימציות שאפשר ליצור עם וקטור דרויבלס, שזה אנימציות שמשנות את הקו עצמו, את הפאט דאטה. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז אני מוסיפה לאנימציה שכבר יצרנו, אוקיי? לאנימטד וקטור דרויבלס שלנו. עוד שני טארגטים. הראשון עבור האלכסון של ה-bottom left to upright, ותפעל עליו אנימציה שקראתי לה morph bottom left to upright, שתכף נראה מה היא עושה. והטארגט השני עבור ה-up left to bottom right, שיש עליו אנימציה יהודית בשבילו, גם כן אנימציה שונה. אז איך נראית האנימציה של morph bottom left to upright? אז הכל כרגיל, חוץ מי שעכשיו הפרופרטי ניים שלנו זה בת-דאטה, וה-value from וה-value to זה ממש הפת דאטה שאני עכשיו הולכת לשנות אותו מההתחלה לסוף, כאשר יש כמה חוקים לגבי לעשות מורף, אז דבר ראשון צריך להשתמש באותן פקודות, אוקיי? כאן אני משתמש רק ב-M ו-L, אז אני לא יכולה להוסיף עוד פקודה. והדבר השני זה שצריך להיות ממש אותו מספר של פקודות, אוקיי? כאילו תחשבו שאני יכולה לעשות עכשיו איזושהי טבלה, שהפקודה הראשונה זה M, ולעשות את הערך ההתחלתי, הערך הסופי. ואז L, הערך ההתחלתי, הערך הסופי. אני לא יכולה להוסיף עוד M'ים או עוד L'ים, או לשנות את ה-M שלי לפקודה אחרת. והדבר האחרון שאני צריך להוסיף זה value type, שבמקרה הזה זה path. טייפ. את ה-value type לא צריך להוסיף לא ברוטציה ולא בצבעים, אבל בכל שאר הדברים כן צריך. אז עבור path data צריך להוסיף value type של path type. האנימציה השנייה די דומה, כאילו זה ממש אותו עיקרון. ומה היא עושה? אז עכשיו ברגע שאני אריץ את האפליקציה שלי, נלחץ על התמונה, ויש לנו את האנימציה הזאת, והיא נחמדה מאוד. אוקיי, אז לסיכום, אנימציה זה מאוד מאוד מגניב, ותשתמשו בהם הרבה. זה ממש עוזר לחוויה של היוזרים. דברים מגניבים שלא דיברתי עליהם, זה interpolators, שאפשר להוסיף אותם ל-object animators שלנו, כאשר יש הרבה interpolators שונים שכבר יש לנו מוכנים מאנדרואיד, שהם שולטים בעצם על התאוצה של התמונה, שזה אומר שאפשר ליצור אנימציה שתתחיל לאט ואז תתגבר, או ליצור איזשהו bounce effect, יש הרבה הרבה interpolators ושווה לשחק עם זה. זה ממש משדרג את האנימציות. דבר שני, יש את הכלי שנקרא shape shifter, שהבטחתי שאסביר עליו, שהוא פשוט באינטרנט, תכתבו בגוגל shape shifter, וזה ממש יהיה האופציה הראשונה. מה שקורה, אתם מעלים לשם שני SVG, זה עוזר לכם לבנות את האנימציה עצמה, של המעבר בין השני ה-SVG השונים, ואפשר לעשות אקספורט לכל הקבצים משם, ואז אתם לא באמת צריכים לכתוב אף שורת קוד. אז אל תפחדו להתנסות עם וקטור דרויבלס, כי זה ממש ממש כיף, ועבור עוד אנימציות, אז אפשר גם לעשות אנימציות לביו עצמו, ואפשר להשתמש במושן לייאוט, יש כאן כתבה מאוד מאוד טובה לשימוש במושן לייאוט. מאוד מומלץ לקרוא. סיכום של היום. אז דבר ראשון, תשתמשו בפרופר ניימינג. דבר שני, תשתמשו בוובי, כשאתם יכולים. תשתמשו ב-9 patch כרקע, כדרויבול שמשמש לרקע. SVG ודרויבולס, וקטור דרויבולס, אז יש פה את הסרטון שהמלצתי לראות. חיסרון שלו זה שהוא 25 דקות.
יש קטע בין 12 ו-10 שניות ל-20-41, שהוא ממש מיועד רק למעצבים, אז מעצבים יכולים, אם קשה לכם 25 דקות לראות רק את החלק הזה, ואני ממש ממש ממליצה כן לראות את כל הסרטון. זהו, מה נשאר? דיברנו על אנימציות ועל Animated Vector Drawable, וזהו, תהנו. אני שמחה שבאתם, למרות הגשם. ויש עוד שאלות? בזמן טוב לשאלות. אני רוצה שאלות. שמעת אותי, הדס? כן. אשמח אם תפרסמו בהקדם את ההקלטה, כי פשוט לפי הלינק הישן, חצי שעה לא הצלחתי להיכנס לזום. אוקיי. עוד שאלות? אני יכולה להראות לכם את מה שלא רציתי להראות לכם באנדרואיד סטודיו. אני יכולה להישאר פה. וואי, אבל אז תראו את כל השמות הגרועים. עזבו, לא מראה לכם את זה. שאלות? אף פעם אין פה פיצה ובירה. לאנדרואיד אקדמי. אני יכולה לפתוח בפרויקט אחר. המצגת, אני עכשיו אשים אותה בשיתוף. ואז היא תהיה זמינה. בואו נשים אותה בשיתוף. זמן טוב לעשות מינגלינג. יופי, המצגת בשיתוף, בתיקייה המשותפת. אני מסגר אותי יותר פה. יש. אני מפתח את הפרויקט שעשיתי עבור ההרצאה הזאת. אני מניחה שזה זה. יש פה ביקוש לראות ניינפאץ' וויבי? אני צריכה תגובה.
יש ביקוש ללהראות איך עושים 9-patch ו-WebP live באנדרואיד סטודיו? אז יש לי פה כבר כמה PNG'ים. כן. רגע, נשלחתי אותי על הדרייב. אני אקח לי רגע. איפה זה? Okay. הנה, הצלחתי. יופי. זה הלינק. יופי. אוי, שלחתי למישהו בצורה אישית בטעות. אוי. פיסט. סבבה. טוב. אז ככה, אתם רואים את המסך? אז יש לי פה כמה תמונות של PNG, אז אני אבחר, בוא נראה אם גם פה יש לי תמונות של PNG, יופי. אז אני יכולה ממש ללחוץ על כל התיקייה הזאת, ופה למטה לבחור לעשות convert to WebP, ואז יש פה את הדיאלוג שראינו מקודם. ואני יכולה ללחוץ אוקיי? מה? ואז משהו לא צפוי קרה. הוא לא אמיר לי את הקבצים, הוא בטח דילג עליהם. בוא נעיף את זה. ואז אולי הוא לא יודע לגלם? אולי בגלל שזה הלן של אייקונס משום מה? פיים לן של אייקונס הוא סקיפס. למה הוא מדלג על הקבצים האלה? טוב, אנדרואיד סטודיו ממש מייבש אותי. בוא נעלה לו תמונה אחרת. אופה, זה נראה לי אחלה תמונה להרוס. יופי. אז העליתי תמונה חדשה. בואו נעשה לה איזשהו העתק בשביל שיהיה לי אותה. בעצם נהפוך אותה. אז אני יכולה לעשות פה convert to WebP. אופה, ונפתח לי הדיאלוג. ואני יכולה לשחק פה עם האיכות. אנחנו רואים בצד הזה שהאיכות עכשיו ממש מכוערת. ואני יכולה להעלות, ואז האיכות מעולה. וגם כשזה 100%, עדיין התמונה יותר קלה. הוא עושה איזושהי דחיסות שם. עשיתי פיניש, ועכשיו יש לי את התמונה כ-WebP. אני יכולה להעלות... בואו נוסיף עוד תמונה. נעשה את התמונה הזאת. וואי, לא טובה. יש לי
לי על הדסקטופ נראה לי מלא תמונות טובות. הנה, כאן דוגמאות ל-9 פאץ'. אוי, אבל זה ממש לא דוגמה טובה. טוב, בכל זאת, ניקח את זה. אז זו התמונה שנהפוך ל-9 פאץ'. זה הצילום מסך שהשתמשתי בו. ואז, כמו שאמרתי מקודם, הוא מבקש ממני לשנות את השם. והוא יוצר לי קובץ חדש. כשאני עושה דאבל קליק, אז הוא פותח לי את המסך הזה, שנראה לי בגלל שהגודל של התמונה הוא קצת התחרפן. הנה זה כאן. בואו נעשה זום, אפשר לעשות פה זום אאוט איכשהו. לא, אני לא יכולה להקטין את זה. אני יכולה להסתכל על זה ככה. אוי, זה מבלבל. אני אבחר תמונה אחרת. נראה לי שאני מדברת לעצמי. יש לך 30 איש בקהל, הכל טוב. הנה, זה נראה לי תמונה טובה. אופה. טוב. תמונה טובה יותר. נכון? נראה יותר טוב? היא עדיין לא כל כך טובה. אני חושבת שהרקע זה גם חלק מהתמונה. תמונה טובה. יש לי רעיון. מה זה? אי אפשר להאמיר את זה? נכון. רעיון לא טוב. אז אני צריכה למצוא תמונה, לדוגמה. הנה התמונה הטובה. רקטנגל 14 בדאונלודס. אם הייתי משתמשת בניימינג קונבנשנס, זה היה לי הרבה יותר קל למצוא את התמונות. גם בתוך המחשב. Downloads. SVG. יש פה אחד לא SVG. כועס? למה הוא כועס? כי יש פה עוד גדולה. איזה רקטנגל. יאללה, בואו נהפוך אותו ל-9 פאץ'. קליק ימני, create 9 פאץ' פייל, שם חדש. עשיתי דאבל קליק. אופה, ונפתח לי ככה מאוד יפה. ממש הדוגמה שהשתמשתי בה. מצוין. אז פה יש לי, אני יכולה לשחק עם הזום אין זום אאוט, שיהיה לי יותר קל לצייר את הקווים השחורים. ואני ממש יכולה לעשות זה עם העכבר. ובשביל למחוק, לקח לי יותר מדי זמן להבין את זה, אבל הם כותבים פה בצהוב את ההסבר איך למחוק, שצריך ללחוץ על שיפט כזה. ולעשות ככה. ואתם רואים שיש את אלה, אז אני יכולה ללחוץ ככה ולמלא איתם. זה גם נחמד. וזה מאוד נחמד לשחק עם זה.
בוא נעשה הפוך. לי כיף. תראו איזה יפה. ופה אני מציירת את הקונטנט. מדהים. עוד שאלות? מתחתי קווים טוב, הדס. אני רוצה תקופה. טוב, אני מתח קווים גם כמו שהיה בתרגול, ולא הפוך ממה שהיה בתרגול, בהרצאה. זה מה שעשיתי עד עכשיו. אוקיי, סבבה. ממש כיף לשחק עם זה, בוא נשאיר את זה ככה. טוב, נראה לי שסיימנו. תראו את הסרטון שיש במצגת. הוא מאוד חשוב. ואתם יכולים ללכת.